אנחנו רוצים לשוחח עכשיו עם הרב יצחק אבואב, שגם הוא, יש לו ניסיון מר באסון כזה, שקל את בנו באסון טביעה בבריכת המשושים, ומאז באמת מקדיש את חייו כדי למנוע את האסון הבא. שלום הרב יצחק, שלום, בוקר טוב. שלום וברכה, בוקר טוב. הרב לפני יצחק, כמה שנים כן, זה קרה? זהו, אני זוכר, זה היה מהאסונות היחסית ראשונים. אני, רבי יצחק, הייתי שכן של אבא שלך, נכון. של הרב רפאל, ברחוב הרב שך, כן. זה היה נכון. מהאסונות הראשונים. יותר מ-20 שנה לדעתי, נכון? 22 שנים. 22 שנים, וואו. מה היה שם למי שלא זוכר? עם כבודו? אנחנו לטייל, כן. אני בדרך כלל כשיצאתי, תמיד הייתי אומר לילדים שלי, אם אתם רוצים לצאת, אני יוצא איתכם. אנחנו נלך בצורה יפה, בצורה מסודרת, כמו בני תורה. הזכיר את זה הרב שדיבר לפניי, אמר שצריכים לא לוותר על הדברים הייחודיים של בחורי הישיבות, הלבוש, התפילות. אז אני תמיד הלכתי איתם, והגענו לבריכת המשושים בשעת בוקר מוקדמת, ונכנסנו לשם כי לא רצינו שיהיה פריצות, שלא יהיה שם אנשים. והילדים נכנסו, שחו, הכל היה בסדר, ויצאו החוצה, ואז אנחנו רואים מלמעלה, מבריכת המשושים, מי שמכיר, התחלנו לראות שמגיעים אנשים, אז הילדים אמרו, בואו נעשה את השחייה האחרונה, נכנסו למים, והבן שחה, הגיע לקיר וצעק אבא, אבא, והוא לא יכל להמשיך. ניסיתי להרגיע אותו, ושני הבנים שלי קפצו למים לנסות לחלץ. כן. לחלץ אותו, תפסו אותו, אבל ראיתי מרחוק שהוא כבר מתחיל, איך אומרים, למשוך אותם כלפי מטה. ואז צעקתי להם שיעזבו אותו, וחזרו אחורה, והוא, תודה, אחרי שעה וחצי בערך הגיע הליקופטר של 669, והם הוציאו אותו משם. אני אגיד לך, האסון שלי הוא כבד מאוד. זה פצע שלא עובר ולא נרפא אף פעם. גם בין היתר מן הסתם בגלל העובדה שראית את זה קורה מול עיניך. גם מול העיניים. אבל כל סיפור כזה שקורה, אני אומר לך, אתמול אני ישבתי ובכיתי כמו תינוק. ואני עד עכשיו, אני פשוט בסערה פנימית. מה, על רצף האירועים או... בעצם כל אירוע כזה מחזיר אותי אחורה, כל אירוע כזה מושך אותי אחורה. כל אירוע כזה מזכיר את האסון שקרה. ואני אומר לך, אני לא יודע עד כמה מודעים באמת בחורי ישיבות, שבאמת צריכים לצאת לבין הזמנים, צריכים לצאת, צריכים לטייל, הכל בסדר גמור. צריך קצת יותר לנהוג בזהירות. אני אגיד לך, אני כל שנה יוצא עם הילדים שלי,